טוב, אנחנו צריכים מישהו שיתאם את הבורקס ביס אחרי ביס ויגיד לנו איזה ביס טעים. נכון מאוד, כי אני משלמת רק על הביסים הטעימים. בטח. ואתם מוכנים לקבל את פסיקתי, תהה אשר תהה? אוקיי, בואו ניגש לעניין. הבורקס. טעם מלא, מורכב, הגבינה נמוכה, עם ארומה פירותית ונגיעות... אז זה טעים, טעים, נו. של קרטון, לא על נפש. קח עוד ביס. הביס הזה זרק אותי 20 שנה אחורה. יש מצב שהוא באמת 20 שנה אחורה. זה הביס הכי טעים של בורקס שאכלתי בחיים שלי. טעים. טעים. פחות טעים. לא בבית ספרנו. ספוג? תפסת אותי, נגמרה לי הגבינה. טוב. טעמתי את הבורקס, אני חושב שאני יכול להגיע להחלטה. הבורקס הזה הוא בשווי 8 שקלים. יש! יש! אמרתי לך. בבקשה. אגב, אני גם בורר בענייני סלט נישואה, אז תרגישו בכיף, אה? שכר טרחה, כמו שקבענו, לקופת הקלמרים. שיהיה בהצלחה, חברים. ביי. אמרה לך ומר, בשביל זה יש קלמר. בולטים כמו מנומר, מהירים כמו ניימר. או מסי, ליונל, תתחיל להתרגל. קפטה זה לא סטטיק, והוא לא בנה. אתם